40 שנה אחרי מותו של משה סנד, השבוע מלאו 40 שנה, ואחרי שהיית כבר, תשמע, מנהיג מפ"ם, לא יודע אם אתה קוראים, לא קראתם זה מנהיג? לא, נניח מזכ"ל, לא חשוב. לא, לא מזכ"ל, הייתי, עמדתי בראש הרשימה לכנסת. בראש הרשימה לכנסת, בסדר. וראש מרץ, נקרא לזה ראש, נו. אחד מראשי מרץ. אחד מראשי, בסדר, היית ראשון ברשימה, לא? לא. לא היית ראשון ברשימה? שלישי. רצינות, אבל היית המנהיג, לא? שני, שני, עכשיו נזכר, שני. נו, והיית שר, שנים לא מעטות, ועסקת מאז בעניינים רבים אחרים, ועדיין נראה שסנה הוא גם היום החוויה החזקה ביותר של חייך. זה נכון. אני מודה באשמה. אחרי 40 שנה, עדיין. אחרי 40 שנה, כן, אלה היו 20 שנה אינטנסיביות מאוד. היית מזכירו האישי. התחלתי כעוזרו האישי, מזכירו האישי. הייתי אחראי גם על מה שקוראים שמירת ראשו, כי היו איומים על חייו. יחד עם מיקם גורביץ' ועם אחרים. היו בסביבה מיקם גורביץ' ועוד הרבה אנשים טובים. כן. וזאת אישיות שגם יריביה לא פיקפקו בעוצמתה. תראה, הוא עדיין גם היום חידה, לא, האיש הזה, גם לך במידה מסוימת. ואנחנו ננסה לברר מחדש ככה, אם יש פתרון מלא לחידה הזאת. אולי לא צריך שיהיה פתרון מלא, כי אנשים הם יותר מורכבים, הם לא חידות, הם אנשים. כן. שום ביוגרף יהיה מוכשר ככל שיהיה, לא יכול לחדור לנבחי נפשם של מנהיגים עד הסוף. מנהיגים? של בני אדם? גם בכלל של בני אדם, אבל במיוחד של מנהיגים, כשאתה רוצה לפענח מהלכים רבים שלהם. נכתבו עליו ביוגרפיות, שאלתיאל כתב עליו. אחד, כן. ואתה כתבת עליו לא מעט? כתבתי עליו. בשלוש שנים, כן. הוצאת את כתביו. נכון. ודיברת עליו הרבה מאוד, ותשמע, השאלה היא באמת, יש הרבה שאלות עליו, אבל השאלה הגדולה ביותר היא כמובן, איך קרה שהאיש הזה שהייתה סביבו הסכמה גדולה, שהוא מהחשובים והמוכשרים ביותר בין מנהיגי היישוב, שבן גוריון חשב אולי עליו כיורשו, כראש היישוב, כראש המדינה, במידה רבה, איך הוא עזב את כל זה ונעשה קומוניסט וסטליניסט, וגם בתקופות היותר גרועות של הסטליניזם. אז ככה, ראשית כל, כשאתה שואל את השאלה הזאת, אז אנשים באמת יש להם דימוי של איזשהו קפיצה, דאוס אקס מרינה כזה, פתאום מספרה אחת. גם בלי קפיצה זה דבר תמוע ביותר. נכון, אבל תשמע, יש כאן הדרגתיות, כל המפנה של סנה, ומי שלא מבין את הדרגתיות במפנה, לא תופס את האישיות. הוא היה ציוני כללי, הוא היה ראש של מפלגה ימנית. לא, לא, זאת הטעות הנפוצה, ואני כל כך מצטער, יצחק, שנתפסת אליה. הציונים הכלליים היו מפולגים למעשה לשתי מפלגות. בראש המפלגה האחת שסנה, היה תקופה מסוימת, גם ויצמן וגולדמן וגרינבוים היו שייכים אליה, אלה היו, זה היה זרם ליברלי, שלח בעקבות הליברליזם הרדיקלי הצרפתי. אבל די בורגני. שמע, אבא שלי היה כל חייו ציוני כללי. כן. וראיתי אבל, שם אבל, את החברים, הוא והחברים שלו, היו סויכרים, אבל לא, לא, אבל הציונים הכלליים האחרים של רוקח וברנשטיין, אלה, זה היה האגף הימני של הציונות הכללית, והיה ריב פנימי חריף מאוד בין אלה לאלה. עכשיו, סנה, כמו גרינבוים, מורו ורבו, היה בן ברית לאורך כל דרכו הפוליטית, לפני שהוא הגיע למפ"ם, לתנועת העבודה. סנה כתב אלפי... לא, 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 לא ככה. סנה כתב אלפי מאמרים. לא תמצא במאמרים שלו שכתב עוד בפולין ובארץ מילה אחת נגד הסוציאליזם. תמצא דברים בשבח הסוציאליזם, עוד לפני שהוא היה בכלל קרוב למעבר. הוא לא עשה דרך ענקית מהזמן שהוא היה, תשמע, בפולין היו 3 מיליון יהודים. נכון. הוא היה ראש המפלגה החשובה ביותר ביניהם. והיה גם הבונד, היה שמאל מכל הסוגים, והיה שמאל כמובן ציוני. כן. הוא לא היה בין אלה, אז הוא לא בסדר, הוא דיבר בעדה מסוימת גם על
רעיונות חברתיים, אבל בסך הכל ברור שהוא היה בצד האחר של המתרס. הוא היה בן בריאות, אני חוזר, לתנועת העבודה לכל אורך הדרך. מי שלא רואה את הדמות הזאת באופן הזה, בקואליציה קרובה, בשותפות. הייתה לו שותפות. זה לא היה מהפך טוטלי מה שקרה? לא, זה לא היה מהפך טוטלי. זה העניין שלא היה מהפך טוטלי. מכיוון שאם אתה לוקח את כל העמדות של השמאל, אם אתה לוקח את העמדות של מפ"ם, בשאלת השלום בין היהודים לערבים, בשאלה החברתית, בשאלת דת ומדינה, מלבד היחס לברית המועצות ולמרקסיזם לניניזם, סנה היה בעמדות קרובות מאוד לעמדות האלה. מלבד, באמת, מה זה מלבד? להיות רגע. כל כך טוטלי. אבל, או חסיב כך טוטלי של הסטליניזם. אבל יצחק, תזכור את שנות ה-40, סנה ראש המפקד הארצית של ההגנה. השותפים שלו זה גלילי בהנהגה של ההגנה. וגולום. וגולום. שמאוד מאוד אהבו אחד את השני. היו יחסי רעות בלתי. גולום והוא היו ראשי ההגנה. כן, היו חסרים. למרות שהיה הבדל של 20 וכמה שנים ביניהם. כן. ביניהם 16 שנים. עדיין, שמה, המשכרה ב-46. רגע, דקה, דקה, דקה. היה דרמטי. אבל רק רגע. מה שקורה כאן, ודאי שיש כאן צד של דרמה, אבל צריך להבין את הדרמה. והאווירה... אתה בתור אדם רדיקלי מדבר עכשיו בצורה מאוד לא רדיקלית, על דבר שהיה רדיקלי. ודאי שרגע, אבל איך הוא היה רדיקלי? תזכור את האווירה, אני יודע איך אני הושפעתי מהאווירה. באמת אני מבין אותך, איך אתה הושפעת? זה הייתה, אני רוצה לומר, השנות ה-40, אני הייתי בחניך בצופים. אנחנו שרנו שירים של הצבא האדום בשנות ה-40. אנחנו קראנו את אנשי פמפילוב. הייתה הרצה גדולה מאוד על הצבא האדום. זה גם אני כחבר התנועה המאוחדת. רגע, נכון, אז רגע. עכשיו, אווירה הייתה אז השמאלה גדולה גם באחדות העבודה וגם בשומר הצעיר. בשנות ה-40 הוציאו כאן בעברית אלה ואלה, הוצאות הספרים, את כתבי מרקס ואנגלס ולנין וסטלין וכו'. זאת הייתה האווירה. באווירה הזאת הוא פועל במסגרת הפלמ"ח, ששם שתי התנועות האלה הם לוז השדרה של, של אז ה... אז הוא עדיין הלך עם בן גוריון, נכון, ועדיין נכון, היה עדיין חלק מהקונסנזוס. נכון, נכון, ודאי, זה העניין. אני שואל מה קרה כשהוא הפסיק להיות באופן דרמטי חלק מהקונסנזוס. קרה שנפלגו הדרכים, הם נפלגו, התחילו, הקרע התחיל להתגלות לאחר השבת השחורה, בוויכוח שהיה לו עם בן גוריון, שעד אז הם הלכו שלובי זרוע יד ביד. בתנועת המרי העברית. גם בתנועת המרי, היה להם הסכמה אסטרטגית שהתנועה הציונית לא תציע לבריטים או לאמריקאים או לאום את הרעיון של החלוקה, אבל אם יציעו לנו תוכנית חלוקה שתאפשר מה שהם קראו viable state, מדינה בת קיום, אז הם יתמכו ברעיון הזה. כמפמניק הוא לא היה בעד מדינה דו-לאומית? לא, הוא לא הספיק להגיע לשומר הצעיר בשלב הזה שהשומר הצעיר החזיק עדיין בעמדה הזאת, כי בינתיים הייתה הצהרת גרומיקו, ואז היה ברור גם לשומר הצעיר וגם לאחדות העבודה וגם לסנה שהרעיון שאפשר יהיה לעקוף את תוכנית החלוקה הוא רעיון שאין לו בסיס מציאותי, והם לאט לאט הסתגלו לתמיכה בתוכנית החלוקה. בכל זאת, שמה, יש פרשת מים, בסדר, זה היה בשלבים. כן. בסדר, הוא היה, למרות שהוא היה ראש הציונים הכלליים, אתה אומר שהיו בו צדדים שצידדו בסוג של סוציאליזם גם בפולניה. עדיין, ב-46, כשהוא נפגש בפריז, כן. עם בן גוריון, היה כנס הידוע, כן. ושבו לראשונה התברר שהוא הולך לכיוון אחר, זה היה הליכה דרמטית לכיוון אחר. לא, אז עוד לא התברר שהולכים לכיוון אחר, כי אז עדיין, כמו לבן גוריון, גם לא הייתה אוריינטציה על בריטניה. הוא שם קץ בנפשו לפרספקטיבה של ברית עם בריטניה, רק באוקטובר 46, באותו סמינר ידוע שבן גוריון כינס בפריז, הזמין אותו ואת בן אהרון וגולדמן,
ורק במומנט הזה סנה מגיע למסקנה שהגיע הקץ לאוריינטציה על בריטניה, ובשלב הזה מתחילה להתפתח אצלו האוריינטציה על ברית המועצות, אבל עדיין במישור המדיני, עדיין אין לזה עוד השלכות רעיוניות. והסיבה הייתה מה? הסיבה המדהימה, כפי שהיא מתבררת מדברים שאתה כתבת עליו, וגם לאחרונה קראתי מסה מרתקת שלך, אני מוכרח להגיד, בכתב העת שעורך אלי אייל, איך קוראים לזה? כיוונים חדשים. כיוונים חדשים, כתב עת אגב רציני. נכון, כתב מצליח. כתב העת של אלי אייל, ושהיה בשעתו חבר הנהלת הסוכנות וככה. כתבי את העיונים הלא רבים ששומרים על רמה על פני שנים, ושם מה שמשתמע מהדברים שאתה כותב הוא, וגם אחרים כתבו את זה, הוא שבעצם סנה הניח שברית המועצות תהיה בעלת השפעה גדולה מאוד באזור, אולי אפילו תשתלט על האזור אחרי מלחמת העולם השנייה, ושהוא, אם הוא רוצה בטובת העתיד של הציונות והעתיד של היישוב, הוא צריך ללכת בגלל זה עם הכוח העולה, עם הכוח החזק, כדי להציל את היישוב. מעבר ליישוב. כלומר, להיות אפילו נניח ראש ממשלה, אני לא יודע אם הוא עכשיו את זה באופן ספציפי, מטעמם אחר כך. תראה, אילו היה חושב במחשבות של איך להיות ראש ממשלה... לא כדי שהוא אישית יהיה, אלא... אז הוא לא היה... כדי לשרת את היישוב, בסדר. הוא לא היה נפלג מבן גוריון. כדי לשרת את היישוב, כן. את היישוב ואת העם היהודי. תשמע, זה מה שהוא כותב בצבא שלו, ואני אומר לך שאלה הם דברי אמת. כל ימי חיי היו קודש לעם היהודי. המחשבה שלו הייתה שהעולם הולך... עלול ללכת לקראת עימות אסוני בין שני הגושים. הערכה שלו הייתה שבעימות הזה, אם חס וחלילה זה יקרה בדרך של מלחמה, או בדרך של תחרות של שלום, תנצח ברית המועצות, וברית המועצות היא מתבססת על, ביסודה על גישה אנטי-ציונית, מתנערת מהכרה בלאומיות היהודית. אם הוא רוצה להבטיח את עתידו של העם היהודי במציאות החדשה הזאת, שהולכת ונוצרת להשקפתו, הוא צריך להיות מסוגל להשפיע בעניין הזה בתוך המערכת הסובייטית, הפרו-סובייטית. כלומר, יאיר צבן, הוא החליט לעזוב את כל מה שהוא היה חלק ממנו, ואת הירושה של בן גוריון, אם אתה רוצה, אם לעשות את זה באילוסטרציה, וכדי להיות עם הכוח העולה וככה לעזור לעם היהודי. בגדול כן, בגדול כן. וגם להפוך תוך כדי זה או אחרי זמן למרקסיסט, לניניסט, סטליניסט, כלומר גם לשנות את עצם העמדות הפנימיות ביותר שלו? אבל התהליך הזה גם הוא תהליך הדרגתי, תראה, הוא כמובן... גם אם הוא הדרגתי, הוא דרמטי ביותר. כן, נכון, הוא דרמטי, אין ספק שהוא דרמטי. אבל הוא תהליך שבו אדם הרי לא יכול לבצע את השינוי האסטרטגי הזה, כאשר יש בו כבר האלמנטים הבסיסיים של השקפת עולם סוציאליסטית, וזה הוא אימץ לעצמו עוד ביסודה של מפ"ם, והתחיל להתעניין במרקסיזם, התחיל לקרוא, התחיל לכתוב, אדם עם תפיסה מדהימה, מהירה, והוא שוקע בתוך המרקסיזם, הוא נשקף. יש אנשים שחושבים שלמען ההצלה של העם היהודי במסגרת של עולם סובייטי עתידי, הוא לבש מסכה מרקסיסטית. זאת היא טעות. זאת היא טעות. זה שהוא האמין בזה, זה עוד יותר מדהים. כיוון שהאיש הזה, זה גם לא יתאים לו לכאורה, כי האיש הזה היה איש צבעוני, עם כושר מילולי, הוא היה הנואם הטוב ביותר בכנסת ביפר במשך כמה כנסות, ובזה הכירו כולם, והיה איש מלא חיים, והיה צריך להיכנס לתוך הרובריקות האלה הקומוניסטיות, לכתוב, אתה מבין, בשפה הקומוניסטית ההבשה הזאת, עם הטרמינולוגיה האיומה הזאת. אז אני אומר לך שני דברים, א', אתה צודק, אבל גם לתוך השפה הזאת
עדיין הוא תפתף את את ההומור שלו, הוא תפתח את החיוני שלו, הוא תפתף את את היידישקייט שלו. זה לא היה ליבש לחלוטין, ולכן גם כאשר הוא היה בתקופה הזאת והוא נעם בכנסת, עדיין חלים הדברים שאמרת עליו היפים, שהוא ממש משך את קהל שומעיו. הוא היה מוכן האיש הזה הפתוח, מה להיות בעד הקומוניזם הסטליניסטי בתקופה הרודנית מהאפלות ביותר שלו, תוך כדי רדיפת היהודים. והמנהיגות היהודית, ואחר כך מה שקרה בצ'כיה, וכל הדברים האלה. מה ש... אני לא יודע למה שאתה מתכוון, מה שקרה בצ'כיה, אתה מתכוון למשפטים. כן. למשפטים. סלנסקי, כמובן, כן. הכל, כן. זה דברים שאי אפשר להגן עליהם. אי אפשר, אפשר, אפשר להסביר אותם, אי אפשר להצדיק אותם. נו, תסביר אותם. ההסבר הוא שלסנה הייתה תפיסה, שאגב, לא הייתה רק שלו, זה גם ההסבר שאני מסביר על אנשי רוח אחרים במערב שנהו והלכו אחרי ברית המועצות בשנים ההן. התפיסה הייתה שיש כאן, הייתה כאן מהפכה סוציאליסטית בברית המועצות. גם אם יש בה פגמים, החלק כפוף לשלם. והרעיון הזה של לתפוס את העיקר ולכפוף את המשני לעיקר, לכל אורך הדרך... שכותבים עצים ניתזים שבבים. כן, לכל אורך הדרך, הרעיון... שזה אנטי-הומני לגמרי, כן. רק תשמע, כל מנהיג פוליטי, ללא יוצא מן הכלל, מסמן לו מטרה עיקרית, והוא כופף את הדברים האחרים למטרה העיקרית שלו. ההומניזם של המנהיג נבחן בכך, עד כמה הוא מרחיק לכת בכפיפת המשנה החשוב, הדבר המשני החשוב לעיקר. מה שקרה לסנה, קרה לי, קרה לכאלה שהיינו. איך זה קרה לך? קרה לנו שאנחנו... אתה הרי את עצמך מכיר עוד יותר טוב אשר את סנה, אני מניח. אז אני... אתה הרי גם, שמע, באת מבית דתי, היית... לא, לא בית דתי. מסורתי. לא, בית חילוני מסורתי. חילוני מסורתי, בסדר. והיית חבר קיבוץ צורה, שלא היה נכון, קיבוץ של מפם, אלא נכון. של מפאי דווקא. ונעשית המזכירו של סנה, ונעשית ראש בנקי, והיית נאמן לקומוניזם נכון, הסטליניסטי. נכון, בשלבים מסוימים. נכון, נכון. ואני אומר על זה רק שני דברים. דבר אחד, אני חושב שתומאס אקווינס, ההוגה, קתולי, הנוצרי, צדק מאוד באמירה שלו, הרצון הוא אבי הטעות. אתה כל כך רוצה לראות את המציאות שאתה דן בה, בעיניים שלך, שאתה מתעלם מדברים מאוד רעלים, מאוד מציאותיים ומאוד קשים שיש שם. אתה ידעת שיש גולאגים? לא. לא ידעתי שיש גולאגים. סנה לא ידע שיש גולאגים? סנה יכול להיות שידע שיש גולאגים, לא יודע עד כמה, אני אפילו... זכיתי לנסוע ב-1954 ממוסקבה עד פקין ברכבת הטרנס-סיבירית, וכתבתי אומנם בהומור, אבל לא לגמרי בהומור, שלכל אורך הדרך לא ראיתי אף מחנה הסגר או מחנה עבודה וכולי, כי לא רציתי לראות, כי לא רציתי לראות. ו... כי חשבנו, האמנו... זה דבר שאתה סולח לעצמך היום, או אתה מאשים את עצמך? אני שואל את זה לא לגביך, אלא גם לגבי סנה. אז אני אומר לך, הסליחה היא לא מלאה. אני אומר לך מהי הנחמה. הנחמה היא שבשנים ההן, הרי עיקר עיסוקנו לא היה בפעורו של סטלין. כי בחיים הפוליטיים הממשיים, על מה נאבקנו בשנים שנות ה-50? נגד הממשל הצבאי. נגד הממשל הצבאי, נגד המצב במעברות, מאבק הפועלים במקומות העבודה, נגד הכפייה הדתית. זה היה תוכן החיים שלנו. כלומר, ההרגשה, הסיכום החיים שלי לגבי השנים האלה, אותם 12 שנים שהקדשנו למאמץ הזה להיות בתוך המחנה הסובייטי, למרות
כל מה שתיארת כאן, אלה היו שנים של עשייה שאני לא מתבייש בה, אלא גאה בהם. אז יש כאן גאווה בתערובת של בושה, אני מודה בכך. אתה חושב שבמקרה שלו, גם העובדה שהוא כראש מטה ההגנה, איך קראו לזה? הראש המפקד הארצית של ההגנה. ראש המפקד הארצית של ההגנה, והקשר לפלמ"ח ולקיבוצים, שהיה פחות כאשר הוא היה איש ציונים כלליים, גם הוא השפיע, כלומר, על התקרבות, על החלק השמאלי. ודאי, ודאי. ודאי. והיו בכל זאת בשנים ההם מלח הארץ. תשמע, אני הזנתי עוד פעם עכשיו, אחרי מותו, התכנסו בבית של אליהו בן חור, האלוף אליהו בן חור, כן. אליהו כהן. שאיבד את הדרגה שלו. לא איבד, הוא הסיר את הדרגה שלו. במחאה. כן, זה אני כן, זוכר. ולחם כחייה. בשנים אחר כך שכתבנו על זה, כן. כן, אז דמות מיוחדת. התכנסו כל חברי המפקדה הארצית של ההגנה, וחברי המטה הכללי של ההגנה שנותרו בחיים, לשיחה על סנה. וגלץ שידר את זה יחד עם רעיונות גם עם גלילי וגם עם בגין. ובשיחה הזאת, גם גלילי מצד אחד וידין מצד, במיוחד מצד שני, מתארים, ידין אומר שם ככה, תשמעו, זאת אומרת, סנה היה פנומן. מה חשבנו? בא אדם מפולניה, עוד לא שנה בארץ, ועושים אותו, עושים אותו ראשון המפקדה, ובסך הכל הוא אומר, בן 31. איך איש ב-31 מפוילן, כן, ונעשה ראש מטה ההגנה, מה זה? רגע, ואומר ידין, בסדר, מינו אותו, מינו אותו, נניח יש החלטה פוליטית, מינו אותו, אז היא מחייבת להכיר במינו הזה את מי? את חברי המפקדה הארצית של הגנה, אבל לא את חברי השורה, כדי שאריה יהיה אריה, צריך בגן החיות הזה להכיר שהוא אריה. ושם הכירו שהוא אריה, והוא היה אומר, ההתמודדות הזאת עם אליהו כהנים האלה, והיגאל פייקוביץ'ים, יגאל אלונים האלה, כל אחד עם המסורות שלו ועם הצ'יזבטים שלו. והם קיבלו אותו. והם קיבלו אותו, וקיבלו אותו באהבה. וגלילי אומר שהתקופה הזאת של 5 שנים, שסנה היה בראש המפקדה הארצית של הגנה, הייתה תקופה של אווירה של חברות טובה. אתה יודע, אחד הסיפורים שם שאנשים מספרים, הם לא זוכרים הצבעות במפקדה הארצית של ההגנה. הוא היה בעצם שר הביטחון של נכון, שר הביטחון, נכון. היה מישהו שלא אהב אותו אז, זה היה רמטכ"ל של ההגנה, דורי. כן. דורי, שהיה גם הרמטכ"ל הראשון של צה"ל, עכשיו יצא ביוגרפיה שלו, שנכתבה די מות כנאור. כן. שבה מסתבר שיש תיאורים של מריבות ועימותים ביניהם. אז ידין אומר שסנה הפך להיות למעשה לא רק ראש המפקדה הארצית, אלא מפקד של ההגנה. הרי היו ערכות לא רק של סנה, שדורי לא מצליח להלהיב את ה... זה לא התיאור של מוטקנאור, נכון, בסדר. שהוא טוב מייצג את הלקוח שלו. אבל יגאל ידין, שהיה השליש של דורי, באותה תקופה הוא היה השליש דורי. גם דורי וידין היו הסכנים חלק מהזמן. הוא השליש של, נכון, הוא השליש של דורי, הוא מעיד שסנה נזהר מאוד בכבודו של דורי, עד שהגיעה נקודה שבה קצב הפעילות, בייחוד עם תנועת המרי וכדומה, היה כזה שהעסק לא עבד. אבל התחלתי לספר לך שאנשים שמורים, אנחנו לא זוכרים הצבעות במפקדה הארצית של ההגנה. אז שאלתי בשיחה שהייתה לי עם גלילי לפני זמן מה, לפני מותו, את ישראל גלילי, תאמר לי, איך זה יכול להיות? 5 שנים, יש שם 6-7 מפלגות במפקדה הארצית של הגנה. מה זאת אומרת שלא היו הצבעות? אז הוא אומר, יכול להיות שאנשים שוכחים, יכול להיות שהיו לנו באמת איזה 2-3 הצבעות. סנה היה אומר בעל כוח שכנוע אדיר. וכשהוא ראה שאין על דבר קונצנזוס עדיין, ואם יש שהות, הוא היה דוחה את ההצבעה, היה יושב טוב, עם אנשים. טוב, מהברית עם גולומב לא הזיק. גולומב היה גם בעל נכון, מעמד נכון, יוצא מהכלל. נכון, מהכל, נכון. ונחשב לחכם גדול. נכון. ואז הוא אמר לי את המשפט הבא, הוא אמר את זה ביידיש. הוא אומר, לסנה הייתה תכונה יוצאת מן הכלל. הוא ידע להטיל את מימיו בקשת גדולה. שזה פירושו שלא לעסוק בקטנות. לא לעסוק בקטנות. הבנתי. טוב, תשמע, היישוב אז החרים
אותו, גם אותך בעצם. תשמע, הוא נחשב לאחר, אלישע בן אבויה, שארבעה נסו לפרדס, ואחר היה, את האחר החרימו, היהודים ה... לא לגמרי החרימו, אל תשכח את הסיפור שיושב התלמיד שלו, רבי מאיר, שהיה אחד משני אורחי המשנה, וזה שבת, ואלישע בן אבויה עובר עם רימון מצה, תוכו אכל, קליפתו זרק. רוכב על חמור, והוא הפסיק את השיעור שלו, והוא הולך בצד אלישע בן אבויה שרוכב, ודנים בסוגיות של התלמוד, עד שמגיעים לתחום שבת, ואז אלישע בן אבויה אומר לרבי מאיר, כאן הגבול, חזור בך. סיפור יפה. זה סיפור יפה. כן, תשמע, עדיין סנה היה מחוץ למחנה, במידה רבה מאוד בשנים הקשות ההן, נכון, בשנים של נכון, סטלין. נכון, תשמע. ובוודאי כבר לא היה יורשו של בן גוריון. כן, בן גוריון לא היה מוכן להתווכח איתו בכנסת, אומר איתו, אני לא, הוא לא קיים בשבילי. אני שמח שהתפייסו בסוף. תראה, הסוף היה מעניין, הוא חלק מהטרגדיה הזאת, הוא הסוף. תשמע, בסוף, מה, ספר על הצבא ועל הסוף. רשק בהקשר של בן גוריון, במאי 1970 בן גוריון פורש מהכנסת, ובפרישה הזאת הם מפגשים שניהם בהתרגשות גדולה. בזמן לא רב לפני מותו של סנה, פונה אליו לוקדר ומבקשת מסנה להצטרף לוועד הציבורי לציון 85 שנה להולדתו של בן גוריון. וסנה מצטרף, כי הוא ידע שהיא לא הייתה עושה את זה בלי לשאול את בן גוריון. וזה היה איזו התפייסות במסרים שמעוברים ככה דרך גורם שלישי. בוא ספר על ה... תשמע, הוא ראה, הרי ברית המועצות, אנחנו יודעים הרי מה קרה לה, אז עוד לא היה ידוע עד כדי כך. אבל ברית המועצות בסופו של דבר הייתה חלום שנשבר. נכון, נכון, נכון. זה הייתה חלום שנשבר מכל מיני בחינות. הוא בנה על זה שברית המועצות דווקא בגלל הרצון שלה להתחרות עם המערב תפתח את ההשכלה, תהיה יותר אינטליגנציה, התחרות הזאת תחייב יותר פתיחות, יותר חופש יצירה. התקווה הזאת התמלאה רק בחלקה. גורבצ'וב הגיע מאוחר מאוד, אילו גורבצ'וב היה מגיע אחרי חושוב, יכול להיות שההתפתחות הייתה אחרת לגמרי, מי יודע. והאכזבה הייתה, האכזבה הייתה גדולה. יש לך איזה סוג של תקוות רטרואקטיביות, אני רואה. רטרואקטיביות? בשמך ובשם סנה. לא, ברגע שאני מדבר עכשיו בשמי. כאשר זה נכזב, הוא לא נטש את אמונות היסוד שלו, והוא בצוואה שלו הוא נותן לזה ביטוי. אולי אתה נקרא קטע מהצוואה שלו. בוא תספר, כן. יותר טוב ברדיו על ספר. כן, הצוואה, כן. שלו, הוא אומר, כמו שאמרתי קודם, כל חיי יהיו קודש לעם היהודי, והרעיון המרכזי שלי היה איך להבטיח את עתידו של העם היהודי בעולם המתקדם של האנושות הכללית. והוא אומר ברעיון העיקרי הזה, שאגב יש לו סימוכין, כי בכל השלבים של חייו הוא מציג את הסוגיה הזאת, הוא אומר, אני ראיתי בשנים האלה 45, 46, 47, אני הלכתי למהלך הזה של התגייסות למען העם היהודי מתוך מאמץ להשפיע על ברית המועצות. אני מתחרט על דבר אחד, הוא כותב שם, על זה שאני במהלך הזה הגעתי לשלילתה הגמורה של הציונות. על זה אני מתחרט. הוא לא מתחרט על התמיכה בסטליניזם. בצוואה לא. אבל במאמרים שלו,
ובכתיבה שלו לקראת הוועידות האחרונות של מקי שאחרי הפילוג, שהוא הכין אותם עדיין, אז יש... הפילוג של מקי למקי ולחדש. למקי ורקח. רקח. אז, כן. כן. אז ב... הוא נשאר במקי, כלומר, בכל זאת, מפלגה שנשארה יהודית גם בעיקרה. נכון, ש... נכון, נכון. חדש נעשתה, הייתה ערבית בעיקר. נכון, כן. זה היה פילוג לאומי. והוא בהחלט, היו לו יותר ביקורת על התנועה הלאומית הערבית. נכון מאוד, זה היה רקע הפילוג. וגם על הקומוניזם. נכון, זה היה רקע הפילוג. הסטליניסטי, כן. כן, אבל השורש היה העניין של הלאומנות הערבית. הוא לא חשב שהמאבק שלו נגד השוביניזם שקיים בעם שלנו, בעם היהודי, מאפשר לו להיות סלחן לגבי שוביניזם שהוא עד לו בצד השני של המתרס. וגם הוא רצה שיגידו אחריו קדיש, ואמרו אחריו קדיש, והתברר, אתה מספר דבר שהוא ודאי ברור לגמרי, שהוא מדויק לגמרי, שתמיד הוא היה יהודי חילוני, מלא ידע יהודי ואהבה, לחומר יהודי, לספרות יהודית, ללשון, לכל העולם הסוציאטיבי. לשתי הלשונות. גם ליידיש וגם לעברית. בצורה מרחיקת לכת. נכון, נכון. ואיך אם זה אתאיסט? הוא אתאיסט, והוא נשאר אתאיסט, וגם ביום שהוא ביקש... מודדים בו עם אגב, שהיה אתאיסט. כן, היה שוני ביניהם בעניין הזה. אבל בן גוריון, סנה כאשר הוא ביקש... אגב, בן גוריון היה, לא היה בו, איך ישעיהו ליבוביץ' אמר לי, מהמנהיגים היו שני אנשים שהיו סוגי יהדות, זה היו סנה ובגין. האחרים לא, הם לא, הם לא היו סוגי יהדות. בן גוריון בשום אופן. ברל היה סוגי יהדות. ברל, כן. ברל כתב על זה הרבה מאוד, כן. אבל סנה היה אתאיסט, וכשהוא ביקש שבנו יאמר עליו קדיש, בנו אפרים סנה, לממסר, כן. לפי דעתי, מה שהיה מניע עיקרי זה לא רק ה... השורשיות שלו במסורת היהודית, אלא העניין של השואה ומה שקרה ליהדות פולין שהוא עמד בראשה ומה שקרה למשפחה שלו שהוא ניתק ממנה. אני חושב שהקדיש הזה הוא ראה בו איזשהו חיבור לגורל של היהדות שהוא היה חלק ממנה. תשמע, אתה לא נכנס, יאיר צבן, לצדדים, יותר מדי לצדדים פסיכולוגיים, ואני בסך הכל משבח אותך על זה, כי פסיכולוגיה היא לעתים קרובות זכוכית מקטנת, לא מגדלת. כן, כן. עדיין, תשמע, מצדי לצד הפסיכולוגיה על עצמך ולא כן, עליו, אם כן. אתה רוצה. בכל זאת, תשמע, גם זה לא יפתור את החידה. פסיכולוגיה ודאי לא פותר את חידות, אבל... מה? הוא הרי רצה להיות אהוב, הוא תמיד רצה להיות אהוב, היה לו אגו לא מבוטל. נכון. על כל זה הוא במידה רבה ויתר, כדי לעבור לצד ההוא. כן, תשמע. זה לא היה פשוט, מה בכל זאת היה הדחף? הוא גם תמיד היה, כמו שכתוב בשם הספר של שאלתיאל, תמיד במרי. תמיד במרי, כלומר גם כשהוא היה, הוא גם כותב את זה. גם כשהוא היה בראש המפלגה הגדולה ביותר של 3 מיליון יהודי פולין. אולי בראש המפלגה הגדולה ביותר, אבל הוא מילא תפקיד של יושב ראש ההסתדרות הציונית בפולין, והוא כל הזמן שם הוא היה במרי רשבי. הגדולה הייתה הבונד אולי. הבונד היה הרבה יותר כן, חזק. כן, הבונד, כן, נכון. והוא היה, במרי שם, ראשית כל נגד השלטון הפולני, ואחר כך הוא היה באמריקה נגד השלטון הבריטי. אז מה, תמיד היה לו צורך להיות אחר? לא, תראה, לכן אני חשובה לי העדות שאנשים מספרים על 5 השנים האלה של ראש המפקדה הארצית של ההגנה. אין שם שום סימן של רצון להתפלג. כל עוד הוא יכול היה לשתף בפעולה בבן גוריון, הוא ראה בבן גוריון את המנהיג של הכוחות הפוליטיים שהוא חלק מהם. זה לך נוסחה פסיכולוגית, מה העניין? מה קרה שם נפשית? תשמע, מי שלא ראה אותו מקרוב לא יכול היה להעריך את היכולת של כיבוש היצר של האיש הזה. האיש הזה מעולם לא ביקש לעצמו תפקיד.
מעולם לא ביקש לעצמו כיבוד, מעולם לא ביקש לעצמו שליחות. אז אומרים לאנשים, אתה חכם גדול, הוא ידע שזה יזרום אליו בלב אחי, בזכות יכולותם, אבל זאת עובדה, ולכן הוא יכול היה להיות. בוא אני אספר לך, שנינו מכירים את אורי אבנרי, אתה זוכר את הסיפור של הניסיון להקים את הרשימת נס, אחרי מלחמת ששת הימים, ואז היה מסע ומתן בין מקי והעולם הזה וקבוצות אחרות, היה מסע ומתן, ללמור היה, כן, אתה לא זוכר, והיה מסע ומתן, עמוס קינן היה מעורב במסע ומתן הזה, והגיעו כבר להרבה הסכמות, בסוף נשארה השאלה של הרשימה, ואז כולם היו בטוחים שסנאי יהיה הראשון, ואז אורי אבנרי אומר לו, אני לא הולך לרשימה, אלא אם כן אני אהיה הראשון. וסנה מדהים את כולם, ואומר, אתם יודעים מה, אם זה התנאי, אני מקבל, הוא יהיה הראשון, אני אהיה השני. כן. אני אומר לו, משה, איך אתה הסכמת לדבר כזה? אורי אבנרי יהיה ראשון ואתה תהיה שני. הוא תופס אותי בכתפיים ואומר לי, יאיר, אתה חושב שזה מה שקובע מי ראשון ומי שני, ושעל הנייר נכתב כראשון ומי שעל הנייר נכתב כשני? אז זה, אני לא חושב שאתה נמצא הרבה מנהיגים פוליטיים שככה התייחסו לדברים. וגם בצבא, ובדברים שהוא כתב, אמר על עצמו, הוא לא עסק בעצמו כל כך. כלומר, האגו, היה לו מצד אחד אגו, ודאי שהיה לו אגו, אבל האגו שלו לא היה אישי במובן הזה. לא, הוא לא רצה תהילה שהוא ביקש. תראה, הוא היה לו הסכם חתום עם הוצאת הספרים של ויינפלד, לכתוב אוטוביוגרפיה. הסכם חתום. ואנחנו ידענו כבר שימיו ספורים. וקיווינו שהוא יתפנה לכתוב זיכרונות, או להקליט זיכרונות. והוא כל עוד יכול, כן, והוא כל עוד הוא יכול היה ללכת ולהרצות וללחם על הרעיונות שלו, ובאותה תקופה במיוחד זה היה העניין של השלום עם הפלסטינים שהעסיק אותו מאוד, אז כל עוד הוא יכול היה לעשות את זה, הוא לא התמסר. הדבר היחידי שהוא מסמן את הכיוון הזה, זה באמת שהוא ביקש ממני לדאוג לעזבונו הספרותי. איך קרה יאיר צבן, שעוד לפני גיל 30, הוא כבר היה אחרי שגרינבוים, שהיה, לא רבים היום זוכרים מגרינבוים, גרינבוים היה שר הפנים הראשון של ישראל, ושוב מנהיג, לא המפלגה הגדולה ביותר בפולין, אבל המפלגה הציונית הגדולה ביותר בפולין. לא, ונציג בסיים הפולני. והיה ראש סיעת המיעוטים בסיים הפולני. לא, ידם את הבלוק של המיעוטים. גם האוקראינים, וגם כל האחים, והוא היה הראש שלהם. וסנאי ירש אותו כשהוא נסע, עלה לארץ, לפני גיל 30. בין 23, 24. שמו היה קליין. לא, בין 23. כן, 23, נו, והוא קראו לו, כמו שאבא שלי גם תמיד אמר להזכיר לי, כמו ששמו היה קליינבוים, קראו לו קליין גרינבוים. כן, נכון, גרינבוים כזה. והרצה לגרינבוים, וגם אליו הייתה לא מבוטלת. נכון, נכון. כפי שאני יודע מאבי, נו, גם מאבי. הוא היה סטודנט, הוא היה סטודנט. אז איך זה קרה? זה סיפור, זה באמת סיפור מדהים, זה אישיות מדהימה מבחינה זאת, שלא רק זה, זה שגרינבוים שם עליו את אדרת המנהיגות, שהוא בן 23, אבל יש שכבה באמצע של אנשים שהם צריכים לקבל את המנהיגות של הצוציק הזה, של הצעיר הזה, והם מקבלים את המנהיגות הזאת. זה היה המיוחד. הוא היה גם כותב יוצא מהכלל ועורך פוליטי של היינט, והיה רופא כמובן, כן. לא מעט שנים. הוא ברח במלחמה והצליח להגיע. הוא למזלו ניצל מהטבח בקטין. איך הוא הצליח לברוח משם? שני יהודים בלוצק, משפחת שכמנים, שני אחים משפחת שכמנים נטו, שחיו אחר כך בחולון, היו חברי מפ"ם לימים, הוא כבר הייתה דמות מוכרת, ראו אותו פתאום בשיירה, שלפו אותו מתוך השיירה והחביאו אותו, והוא ניצל. איך הם יכלו להחביא אותו? בביתם, בלוצק. הבנתי. כן. נו, והיו הפילוגים במפ"ם. טוב, תנועת המרי הזכרנו, על ההגנה אפשר לדבר לבד תוכנית, הרבה תוכניות. אז בוא אני אזכיר, אמר לך, אספר לך משהו. על סנה והחלטת האום.
הסיפור כן. שאני לא יודע אם אתה יודע אותו. ב-1947, אחרי הקונגרס בבאזל, אחרי הקרע מבן גוריון, הוא עדיין חבר הנהלה, ויש לו שני תפקידים. הוא נציג ההנהלה המדינית בפריז, ואחראי לכל מפעל ההפלה. ויום אחד, בספטמבר... זה כמובן לפני הסטליניזם, כן. ויום אחד מטלפן משה שרת, שרתוק אז, מילק סקסס, שהוא נמצא שם, גישם עצרת האום, והוא מכין את ההצבעה לקראת החלטת החלוקה, וסנה יושב בפריז, מטלפן משה למשה, ואומר לו, תשמע, יש לנו סיכוי טוב לכך שיהיו שני שליש בעד החלוקה, ארצות אמריקה הלטינית ברובן הולכות להצביע בעד, משה טוב, איש שעסק בעניין הזה, עשה עבודה נפלאה, אבל יש חשש גדול שאם יהיה מצמוץ מזהיר מהוותיקן, ההצבעה הזאת תיפול, ואז לא יהיה לנו את השני שליש. אתה צריך להגיע לרומא, לפגישה עם האפיפיור, או עם מישהו קרוב לאפיפיור, ולהשפיע שם שהם לא יפריעו. ואז שואל את עצמו, אומר לי, סמי, ביידיש, לא יכול לומר, אחזור זה ביידיש הקלוקלת שלי, הוא אומר, איך אני, הבן של שמעון קליינבוים מרדזין, מגיע עד לאפיפיור? ואז, בכנך. כן, ואז הוא נזכר שיש לו ידיד שעוזר מאוד בפעולות ההפלה, שמו הקומר המומר גלסברג, שזכה אצלנו סוף סוף לחסיד אומות העולם. הוא קורא אותו והוא אומר לו, יש לי עצה. הנציג של האפיפיור בפריז, הנונציוס של האפיפיור בפריז, הוא רונקלי. הארכי אגמון רונקלי היה לימים האפיפיור יוחנן ה-23, שהוא אולי האפיפיור הכי חיובי מבחינתנו. כן. ויש לו רקורד טוב של אהבת יהודים ואהבת ישראל וכולי, והוא יסדר לך פגישה בוותיקן. והולך סנה ונפגש עם רונקלי, ורונקלי מסדר פגישה בוותיקן, ונוסע קומר גלסברג עם סנה לרומא, ורונקלי משנה את התוכניות שלו באותה תקופה, ומקדים נסיעה לרומא כדי להיות ברומא בזמן הזה, וסנה נפגש שם עם הארכי אגמון טרדיני, שהיה מספר שניים בוותיקן. ומפעיל את כל קסמה ואת כל כוח השכנוע שלו וכולי, והם מחכים לו לדיווח על תוצאות הפגישה, אז אני שואל אותו, אז מה דיווחתם? אז הוא אומר, נו, מה אתה שמה דיווחתי? הרי אני לא יכולתי לאמר, הרי אתה יודע מה זה, אלה, אתה מדבר עם ספינקס, כשאתה מדבר עם, כן. עם האנשי הוותיקן, אתה מדבר עם ספינקס, אתה ראית פעם ספינקס מחייך? אבל נדמה לי, בעיניים שלו הרגשתי מבר, רק לא רציתי להיות אידיוט שאומר, יש שינוי ואחר כך היה מתברר חס וחלילה. ואם הייתה תרומה, ואומרים שהייתה תרומה, לשיחה הזאת, לזה שניתן אור ירוק ולא היה אור אדום, אז אחת הדוגמאות למעורבות של סנה בהיסטוריה הלאומית שלנו. לימים יאיר צבן סנה גם ניסה... בהקשר של מלחמת ששת הימים, בשיחות עם צ'ובאחין, השגריר הסובייטי, לנסות למנוע נכון. דרך הסובייטים את המלחמה, אבל זה כמובן, זה לא קרה. השקיע המון בזה. והוא השקיע בזה, אבל היו גם טענות שהוא מסר אינפורמציה, כמעט ריגל. איסר הראל כבר... זיכה אותו מכל החשדות האידיוטיים האלה. אבל איסר הראל הזה שסיפר, אינפורמציה, שהוא עשה אינפורמציה, אולי אינפורמציה גלויה, אני לא יודע. הייתה תקופה שכל מנהיגי מפ"ם היו נפגשים עם השגרירים מארצות מזרח אירופה. עשו גם ניתוח מדיני. ומדברים, עשו ניתוח מדיני, כמו שנפגשו עם השגריר האמריקאי, ועשו איתו ניתוחים מדיניים, ככה עשו אלה וככה עשו אלה. אבל לא הסגירו שום סודות. עברו 40 שנה, גם עליך, גם עלינו, וגם על מאז מותו של
שמע, הוא נשאר בזיכרון יותר מאנשים שהיו חשובים בהיררכיה, אני יודע, ויכלו לרשת בן גוריון לא פחות ממנו, נניח דוד רמז, בקושי זוכרים היום, אליעזר קפלן, אני יודע, רבים מאוד ממנהיגי היישוב, אפילו חשובים יותר. הוא איכשהו נשאר בזיכרון בגלל, למרות השנאה, למרות הרוגז, למרות שהוא עזב את הרוב והלך אל דבר שעד היום מרגיז אנשים. ומה? האישיות בסוף קובעת, הצבע, היושר, המה? תשמע, אני מקווה שהוא לא יכעס עליי, עורך דין ויינרוט, כן. אם אני אספר, שהוא סיפר לי פעם, שהוא היה נער בן 14 בבני ברק, בשבתות... הוא היה ילד חרדי. חרדי כן. לגמרי. בשבתות כן. לפני הצהריים, ברחוב דיזינגוף, במועדון מסוים, היה סמינר שסנה נתן במרקסיזם באותן שנים, בשנות ה-50, והוא מספר שאחרי התפילה הוא היה הולך ברגל מבני ברק לליזגוף לשמוע את ההרצאות של סנה, כי הוא נכבש בקסמו של סנה. לא המיר את דתו, אבל נכבש בקסמו. מה, היה קסם אישי? יש אנשים שאומרים לי, מה אתה אומר? אני... היה קסם אישי? קסם אישי דבר קשה להגדרה. קריזמה, קסם אישי. קסם אישי בלתי רגיל, בלתי רגיל. אתה יודע להגדיר אותו? לא. אני יודע רק... טוב, קסם אי אפשר להגדיר. יש קריזמה שהיא קריזמה, אני קורא לה קריזמה יבשה. לבן גוריון הייתה קריזמה, אבל הייתה קריזמה יבשה. ושלא? ושלא הייתה קריזמה רוויית הומור, רוויית יידישקאי. והיא נשארה 40 שנה אחרי. חמה, חמה. בן גוריון, תראה, אפילו הביוגרף של בן גוריון, שבתאי טבת, מגדיר בקטע, כרך האחרון, את הביוגרף שלו, בכותרת איש ריב. כלומר, מכל התכונות שלו, הוא בחר את התכונה הזאת, כי הוא באמת היה איש ריב. ועל סנטה לא יכול לומר שהוא היה איש ריב. הוא ידע לתת פייט, אבל הוא לא היה איש ריב במובן הזה. מה, הוא נשאר חלק מהגיבורים של ההיסטוריה היהודית? אני אומר לך... עם הסטייה, עם הצבא, עם הכל. ביחד עם זה יש לי ביקורת חריפה על ההיסטוריוגרפיה שלנו, ושאני חושב שבגלל מה שהם רואים כסטייה וכולי, לא נותנים לו בניתוח ההיסטורי את המקום הראוי. כשמספרים את פרשת אקזודוס, לא מספרים את חלקו של סנה בפרשת אקזודוס, החל ממתן השם, טוב, יציאת אירופה, יציאת אירופה שמשה שרתוק אמר על השם הזה, המצאה גאונית. הוא נתן את השם יציאת אירופה? מה? הוא נתן את השם יציאת כן, אירופה. נתן כן, נתן את השם יציאת אירופה. הוא נתן את השם כל ישראל שאנחנו נמצאים בו עכשיו. ויכול להיות שיש סברה שאומרת שהמדינה היהודית שלנו נקראת מדינת ישראל בהשפעה של העובדה שהתרגלו לביטוי כל ישראל. הסמל ישראל לא היה מהסמלים המדוברים במאבק בשנות ה-40. אז כאן משה סנה, כאן כל ישראל, יאיר צבן, תודה רבה. תודה לך.
זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין יאיר צבן. ערכה שוש שוסטר. ביצוע טכני יעקב פרוינד. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט. עדיין אפשר להאזין לתוכנית שם www.iba.org.il. לאחר חדשות חצות, 3 שעות של שישי אישי עם משה תימור. אתם מוזמנים. שלום, שמי איילת הירשמן ואני שמחה לספר לכם על בית חם, ספר הבישול החדש שלי. בספר בית חם יש מתכונים לאוכל משפחתי במיטבו. למשל, כדורי בשר קלים להכנה שכולם מתאהבים בהם, ועוגות ביתיות שמצליחות תמיד. בית חם, ספר בישול עם המון סודות קטנים וחשובים שהופכים את הבישול הביתי לקל ולנעים יותר. בית חם, הבית של המתכונים הביתיים. אתם מבשלים וכולם אוהבים. בית חם, ספר בישול חדש בהוצאת ידיעות ספרים. אני רוצה לברך את עמוס על תכנון מסיבת העיתונאים. באמת עמוס, כל הכבוד. המיקום היה פשוט מעולה, הציוד הטכני יוון, סוף סוף, כמו שצריך. המצגת שהכנת הייתה פשוט יוצאת מהכלל. רק בפעם הבאה, אולי תנסה גם להזמין כמה עיתונאים? מפרסם יקר, לתכנן מסיבת עיתונאים בלי עיתונאים, זה כמו לתכנן תקציב מדיה בלי רדיו. זה הזמן להכניס את הרדיו לתכנון המדיה השנתי, כי 2012 היא שנת הרדיו.
תכניסו את זה טוב טוב לאוזניים, רק בכל ישראל. הפרסום ברדיו עובד. הדוד משה אמר, ירקות זה נהדר. הדוד משה אמר, ירקות זה נהדר. ירקות מופלאים, מהנגב הם באים, מהשמש החמה, ויטמינים לשמה. דוד משה מביא לכם סל של ירקות טריים ושובחים מקיבוצי חבל מעון והעונה. דוד משה ממליץ על תפוח אדמה. תפוח אדמה דוד משה באריזות מותאמות לטיגון, בישול או אפייה. הדוד משה אמר, ירקות זה נהדר.